שלום לכולם וברוכים הבאים לעוד סרטון של פתיחת חפיסות פוקימון. נו, אהבתם את הפתיח החדש? ברור שאהבתם, איך אני אעשה סדרה חדשה בלי פתיח? הסרטון של היום הוא באמת סרטון מיוחד, כי מעבר לדברים שאני פותח, יש לי גם משהו מאוד מיוחד לתת לכם. מעכשיו ועד הודעה חדשה. היום אתם מקבלים ממני לא רק את הקודים שמגיעים לחפיסות, אלא גם קוד מיוחד שתוכלו להכניס באתר קארדשופ, אם תרצו לקנות קלפי פוקימון, אני מסדר לכם 5% הנחה. You're welcome! עכשיו, בלי להתעכב על זה עוד, בואו נגיע לגולת הכותרת, הדבר שכולנו חיכינו לו, מה פותחים היום? היום אנחנו הולכים לפתוח 3 קופסאות מתכת. קופסת מתכת של זמזנטה, קופסה של זקיאן או זשיאן או זקיאן או זשיאן. היו לי כמה תגובות על הסרטון הקודם שאמרו, היי, איך פוקימון חלק מהחיים שלך מכיתה א' ואתה לא יודע לבטא את השמות שלהם. א' כל מי קורא לעצמו זשיאן. ובית כל אני רוצה להזכיר לכם שאני בן 28, אני התחלתי לאסוף ב-1999, עבר זמן. ובזמן הזה הצטרפו כל כך הרבה פוקימונים חדשים שזה כבר לא ה-121 הבסיסיים שאני למדתי להכיר ולהגיד. אז בגדול אני זוכר בעל פה את כל ה-121 פוקימונים הראשונים, מקאטרפי ועד מיוטו, אבל לא יעזור כלום, פשוט לא ראיתי את הסדרה ששייכים אליה, זמזנטה וזשיאן, או זקיאן. אז אני לא יודע איך להגיד את השם שלהם. בכל מקרה, בכל אחת מהקופסאות האלה אתם תוכלו למצוא את הקלף שאתם רואים כאן, זקיאן וזמזנטה, גם 4 חבילות בוסטרים, וכמובן קוד אונליין. וזאת הקופסה השלישית שאנחנו הולכים לפתוח היום. בפנים מחכים לי 5 חפיסות בוסטרים, ו3 קלפי הולו מיוחדים של גרוקי, סקורבני וסובל. יש בפנים גם עוד הרבה הפתעות, אבל זה יחכה לסוף, כי עכשיו אנחנו פותחים את הקופסה של זמזנטה וי. זאת פעם ראשונה שאני פותח בערוץ קופסת פח, וזה קצת מרגש. רגע, אני הולך להביא את הסליבים שלי. הופ! אז כמו שאמרתי, הבאתי את הסליבים שלי. סליבים של חברת דרגון שילד. הם מגיעים במט שחור שבפנים אפשר לשים קלף. מה זה אפשר? צריך. אם לא שמתם בפנים קלף, זה לא טוב. וכמובן שגם הבאתי את הקלסר שלי. סליבים זה לא מספיק בשביל לשמור על הקלפים הטובים באמת. לכן יש לי קלסר, גם של חברת דרגון שילד, שבתוכו אני מאחסן את כל ה-GX'ים, סיקרט ררים, אולטרה שייניז, וי, וי מקס, הכל, פרומוים, הכל. אומייגאד, אנחנו מתחילים! יס. קלף פרומו של זמזנטה וי. נשים אותו בצד. יש כאן את הקוד אונליין, ולמי שעדיין לא מכיר, אתם יכולים להיכנס לפוקימון אונליין, זה משחק מחשב חינמי, שאתם יכולים להכניס אליו את הקודים האלה ולקבל בוסטר פקס ממני, אליכם, באהבה. ואנחנו עוברים לבוסטרים. את זה אנחנו יכולים כבר לשים בצד. איזה בוסטרים הכינו לי כאן? רבל קלאש, שזאת הסדרה הכי חדשה, וסורד אנד שילד. ואבולושנס, שזה לא נורא. אני חושב שאפילו נתחיל עם האבולושנס. בואו נשים אותם בצד, ונראה מה מחכה לנו כאן. אוקיי. הנה הקוד שמגיע עם הבוסטר הזה, ובואו נתחיל. אני חושב שהאבולושנס שונים קצת בסדר, אז יכול להיות שאנחנו נחשוף את הנדיר קצת לפני הזמן, אבל בואו נראה. בואו נראה, רטיקייט, קקונה. צ'רמנדר, דיגלט, דראוזי, קאטרפי, דודו, מה זה? אוניקס רברס הולו, ונשרבל אותך בסליב כמובן. אוקיי. אנחנו ממשיכים לחבילות הבאות, יש לנו 2 חבילות של רבל קלאש וחבילת בסיס אחת של סורד אנד שילד. בואו נתחיל מהסורד אנד שילד דווקא הפעם. יש לי הרגשה טובה מאוד. זה הקוד שלכם, צלמו, מהר, אני רוצה להתחיל, תודה. אז אנרגיה. קווילפיש, קרוגנק, סיליקוברה, מינצ'ינו, וולפיקס, מונה, והקלף הנדיר ביותר שלנו הוא... אוקיי, בסדר, בסדר, לא הולו, לא שייני, לא... בסדר. יש לנו עוד המון לפתוח היום, וכמובן שהשגנו את הזמזנטה פרומו הזה שהוא מדהים, אז יש עוד הרבה למה לחכות, ואנחנו ממשיכים לרבל קלאש. אוקיי.
קוד בשבילכם, בואו נתחיל. אנרגיה, למפנט, מדיצ'אם, ביוואר, פארפץ', מיאו, קאטרפי, קורסולה, ליטוויק, לוטד ריברס הולו וקולוסל הולו. הנחנו אותם בצד, בואו נמשיך לחבילה האחרונה של המארז הזה. זה הקוד בשבילכם? בואו נראה. אנרגיה, הטרם, קרקול, ביוואר, לוטד, קלפרי, וולטרוב, גראולית, דריפי, סקיזו רברס הולו, והקלף האחרון שלנו הוא... אומייגאד, זה זמזנטה! איזה קטע עם זמזנטה. אז יש לנו זמזנטה כבר בשתי צורות, זמזנטה וזמזנטה וי, אז זמזנטה הגיע בפוקס, איזה כיף לי. אנחנו עוברים למארז השני, זאקיאן או זאצ'יאן. בתגובות אתם כבר בטח תרדו עליי, אז בואו נהפוך את זה להנאה לפעולה. איך מבטאים את זה, זאקיאן או זאצ'יאן? תעזרו לי. בכל אופן, זה שלי. אני פותח את זה. תודה. לא על הקלפים. אוקיי, אז כאן כמו במארז הקודם, אם נסתכל בפנים, נוכל לראות את קלף הפרומו של זאקיאן וי. הופה! אז זאקיאן וזמזנטה, קלפי פרומו מדהימים. תכף גם נשים אותם בקלסר. אבל קודם כל, אל תחשבו ששכחתי מהקוד שלכם, זה שייך לכם בגדול. ואנחנו הולכים לפתוח את ארבע הבוסטרים שמגיעים עם זה. כרגיל, אנחנו נתחיל באבולושנס. פרי אנרג'י. אוקיי, אוקיי, אוקיי. זה הקוד שלכם. ועל ההתחלה אנחנו מקבלים צ'אנסי הולו, שוואו, הוא יפה נורא. החבילות של אבולושנס מורכבות קצת שונה, זה למה זה לא היה בסוף, אבל מעניין אותי לראות אם יש פה עוד משהו. קופינג, קקונה, צ'רמיליון, וולטרוב, אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל הארטוורק של הסדרה הזאת מבוסס על הארטוורק של הסדרה מתחילת שנות ה-2000, וממש זה היה אחד הקלפים הראשונים שהיו לי במשחק, ממש עם האמנות הזאת, רק ששלי היה הולו. אתם שואלים איפה הוא היום? נאבד. מכאן אנחנו עוברים לחבילות היותר חדשות, רבל קלאש וחבילת הבסיס סורד אנד שילד. בואו נתחיל. הקוד שלכם. 1, 2, 3, 4. קצת אולומברה, אימפידים, מגמר, אלקטבאז, סקובט, סנובר, מגמר ריברס הולו ובטרפרי. המגמר הזה נחמד מאוד, את הבטרפרי אני אוסיף לכאן. חבילה נוספת של רבל קלאש. מתי היה לי פה איזה משהו כזה סופר נדיר היום? מתי זה קורה? הקוד שלכם? ראיתם את זה? יש פה משהו טוב, אני עדיין לא יודע מה זה, אבל זה משהו טוב. הטרם! פלינקס, ימאסק, סורסקית, סטאפול, קופינג, אימפידים, קאטרפי ריברס הולו, ואתם מוכנים לזה? סוניה! וואו! פול ארט סוניה! 192 מתוך 192! אומייגאד! כן! בדיוק דיברנו על זה! מתי יגיע משהו ממש שווה? אז זה משהו ממש שווה, אני ממש אוהב את הקלף הזה. הקלפי פול ארט האלה פשוט נראים כמו משהו אחר לגמרי. זה לא נראה כבר כמו קלפי פוקימון, זה באמת נראה כמו פרטי אספנות ש... מרגשים אותי. תודה לך, סוניה. ובמעבר חד לחבילה האחרונה במארז הזה, בואו נפתח אותה. קוד שלכם. בואו נתחיל. הונטר, קוטוני, צ'וטל, רייהורן, רוקי די, קרבי, דיגלט ריברס הולו, והקלף האחרון הוא
קלויסטר! מגניב, מגניב. רק עשיתי הפסקה קצרה כדי להעביר את החומרים, הכרטיס זיכרון שלי עומד להיגמר. ושנייה לפני שאנחנו ממשיכים לקופסה האחרונה, בואו נעשה ריקאפ של כל מה שהיה לנו כאן עד עכשיו. אז ררים, הולואים, ריברס הולואים, יש לנו דיגלט, קאטרפי, מגמר, מצ'אם, צ'אנסי, סקיזור, לוטד, לוטד? לוטד. קולוסל, פוקגיר, אוניקס. סך הכל 10 רייר הולוז או רברס הולוז, וכמובן זקיאן וזמזן תביא, הם הגיעו עם הקופסאות, וסוניה אולטרה רייר קלף מדהים שקיבלתי בפול. אנחנו מוכנים לקופסה האחרונה, רק תיתנו לי להזכיר לכם, אם אתם נכנסים ממש עכשיו לאתר קארדשופ, COIL, ומזינים את הקוד סויקיס, אתם תקבלו 5% הנחה על כל הקלפים שתקנו. ככה באהבה, ממני אליכם. טרז'ר צ'ס! זה אמור להגיע עם עוד כל מיני הפתעות ומתנות. וואי, איזה יפה היא. אז זה הטרז'ר צ'סט, בוא נראה מה מסתתר בפנים. או, בייבי. וואו. אלה הבוסטר פקס. סטיקרים של זמזנטה וזקיאן, זה השם? עוד קצת סטיקרים של גרוקי, סקורבני וסובול, ואפילו עוד סטיקרים של גרוקי, סקורבני וסובול, ואפילו עוד סטיקרים של זקיאן וזמזנטה. זה מגיע גם עם מחברת, אומייגאד, היא כל כך יפה, זה גם מגיע עם מחברת, ו... מה זה? אפשר לשים פה קלפים, זה טוב! סיימנו לראות את מה שיש בתוך הקופסה הזאת, ועכשיו בואו נתעסק בקלפים. אז 3 הולואים הם אפילו לא קלף פרומו, שזה מצוין. גרוקי, סקורבני וסובל, מיד נסליב אותם, אבל בינתיים אני דווקא רוצה לשים אותם פה, ככה שיהיו. מבחינת הבוסטר פקס קיבלנו כאן קוזמיק אקליפס. סן אנד מון ברנינג שדוז. אבולושנס. סורד אנד שילד בייסט. ועוד סורד אנד שילד בייסט. ומה זה? קוד. זה הקוד שלכם לחבילה המדהימה הזאת. בואו נפתח בוסטרים. נעשה את זה כמה שיותר מהר, נתחיל בשתי החבילות של סורד אנד שילד. הנה הקוד, צלמו מסך! 1, 2, 3, 4, בום. פלאפ. אז, הונטר. רבוט. קרוגנק. מיאו. סקורבני. סיניסטי. מרקטוס. סלאזל ריברס הולו, והקלף האחרון, טיבול! חפיסה שנייה! עוד פעם יש לי הרגשה טובה, למה יש לי הרגשות טובות? זה הקוד שלכם? 1, 2, 3, 4, בום! ככה ו... הונטר, בונה הוא חוזר על עצמו הרבה היום, טוקי, רוזליה, צ'וטל, בליפ בג, ריי-הורן, קלובופוס, בולטוי ריברס הולו, והקלף האחרון הוא סנדקונדה. נכון? סנדקונדה. במעבר חד לפוקימון אבולושנס, פה אני לא אשנה את הסדר של הקלפים, כי אני באמת פשוט לא יודע איך החבילות האלה בנויות, אבל זה הקוד שלכם. כמו שאמרנו, אנחנו לא מסדרים את הקלפים מחדש. דראוזי, מג'יקארפ, אלקטבאז, רטטה, גראולית. מה זה? אומייגאד! איזה קלף יפהפה! ניינטיילס ברייק! מה זה? לא, באמת, מה זה? עוד לא יצא לי לפתוח כאן קלף כזה אפילו, אני צריך ללמוד עליהם מה זה אומר שהקלפים על הצד, מה זה אומר? אבל זה פול ארט פשוט יפהפה, ניינטיילס ברייק. אני אשים אותו בצד כי אני באמת חייב להבין מה הוא אומר. בוא נמשיך. רטיקייט. צ'רמיליון, וזהו, בונה, מה זה? וואו, וואו, וואו. טוב, יש לנו עוד להספיק, אז בוא נעשה גם את זה. סן אנד מון, ברנינג שדוז, בואו פשוט נפתח את החפיסה הזאת. אמרתי לכם שיש לי הרגשה טובה, יש לי הרגשה טובה. מקווה שאתם מספיקים לצלם מסך בכל הפעמים האלה. 1, 2, 3, 4. ו... let's see. וואבה פט, אלקטריק, גוזמה, צ'רמנדר, סניזל, גריימר, רלץ, וולפיקס,
ווימפורד, ריברס הולו, והקלף האחרון הוא סלוקינג. זהו, אנחנו בחבילה האחרונה. יכול להיות דבר כזה? לפני שאני פותח את החפיסה האחרונה, אני רק רוצה להגיד, בונה, איזה פתיחה הייתה היום. ממש נהניתי מכל רגע, ואין ספק שאני הולך לעשות עוד סרטונים כאלה. בסרטון הבא אני הולך לפתוח כמה קופסאות פרומו ממש מיוחדות, אז כדאי לכם להמשיך לעקוב. גם באינסטגרם, ששם גם אני פותח חפיסות לפעמים ומחלק לכם קודים. אז כמו שאמרתי, חפיסה אחרונה, קוסמיק אקליפס, פוקימון, סן אנד מון. בוא נפתח את זה. זה הקוד האחרון להיום, מצטער שלא יכולתי לפתוח אפילו עוד. ואחד, שתיים, שלוש, ארבע. נתחיל. אנוריף, גלום, נאטו, טראפינץ', ספיל, פסימיאן, ראולט, Oh my god! נגמרה הבטריה למצלמה שמצלמת פה למעלה, איזה כיף שזה בדיוק הזמן שזה יקרה. פול ארט סטיליקס, מספר 247 מתוך 236, ואתם יודעים מה זה אומר. זה קלף שהוא סיקרט רר. אני כאילו בהלם ששלפנו את הקלף הזה. אני שם אותו בצד. הפוקימון האחרון בחבילה הזאת הוא מימיקיו. וואו, פשוט מטורף. ונשרבל כמובן גם את גרוקי, סקורבני וסובול. אין ספק שהיום הייתה באמת פתיחה מצוינת. זה ממש לא נגמר כאן, יש לי עוד הרבה מה לפתוח, הרבה מה להראות לכם. אז אני מזמין אתכם להירשם לערוץ שלי ולהפעיל את הפעמון שישלח לכם התראה בכל פעם שעולה סרטון חדש. תשאירו לי לייק, תגובה, שתפו את האהבה, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. איזה פתיחה מצוינת הייתה היום בסרטון, וואלה, באמת תודה שצפיתם. הסוניה הזה פשוט מדהים, הסטיליקס, אני חייב להבין גם הדברים לגביו, גם הניינטיילס פשוט משוגע לגמרי, זקיאן, זמזנטה, רוקי, סובול, סקורבני, וכמובן מלא מלא הולו וריברס הולו.